בקטע הזה, בהקדמה הזאת, זה סעיף ראשון מכמה סעיפים, רק סעיף ראשון. בכל זאת זה תופס, לא זוכר כמה עמודים כבר, לא זוכר. כן? אבל לפני זה אני הכנסתי פה קטע משיעור אחר, אתה רואה כתוב פה קטע משיעור מדע וגאולה, כן? שמופיע במבחר שיעורי התבוננות, או הנה... ערב טוב חברים. ערב טוב, מה נשמע? ברוך השם. ברוך השם, יופי. אז טוב, אנחנו קצת דיברנו פעם קודמת, דיברנו קצת עם מדידנו ערן, אני חושב על העניין הזה, נכון, של... איפה הכניסה עכשיו, למטה? אופה, קצת שקט, בבקשה. הם מתכוננים ללכת להופעה, אז הכל פה... במרקחת. מתגלגל במרקחת. כן, אז אני רק מזכיר פה שהקטע הזה, זה הקדמה שלו, זה כאילו הסבר הראשוני, חלק מההסבר הראשוני ששייך לספר הראשי שלו, שזה נקרא סוד השם ליראיו, שכולל 50 שערי התבוננות בסוד השם. משהו, מזה כבר גזרנו הרבה ספרים, מכל ה... כן? הוא אמר לי, באמת בזמנו אמר לי שיש פה 50 שערים, אז אני מקווה שיצא מזה לפחות 50 ספרים. כן? השערים הם מאוד מקובצים, מאוד כלליים. אבל כשהוא מלמד אותם, אז זה הופך להיות מאות ואלפי עמודים. אז אני הכנסתי פה קטע משיעור אחר, ששם זה שיעור קצר מאוד, שהוא נתן באיזה כנס של קבלה ומדע. ושם הוא מציג את העניינים שלו, את העניינים העיקריים שלו, כן? בצורה מהירה וקצרה. ההקדמה שאנחנו לומדים, זה הקדמה, זה הולך לאט לאט, כן? זה הולך לאט לאט עם הסבר מאוד ארוך, כדי לבנות לך את ההבנה הכללית, מה הולך פה להיות. אז לכן, אתה יכול להרים קצת איזה קצת, כמה שורות. זהו, ככה. אז אנחנו נתחיל לקרוא, ושוב פעם, צריך להבין, שלקרוא איזה פרטים, או איזה דברים מעניינים, או איזה, לא יודע, איזה נפלאות גימטריה, איזושהי כזאת ואחרת, זה פשוט. אבל לבנות את המבנה הזה, שנקרא ההבנה, שאני מבין מה הולך פה, איך הולך פה, מה קורה פה, זה משהו יותר מורכב, אבל צריך להעריך בזה. אבל בכל מקרה, פה יש איזה מין קיצור. אז אני קורא את הקיצור הזה, שם הוויה, השם אחד, י' כ' ו' כ' אחד, אחד יחיד ומיוחד, בעצמו מורכב מארבע אותיות. כן? זהו, אמירה אחת, זה קיצור קיצור שבקיצורים. זכינו ללמוד פרק א' בספר יצירה, האומר שכל העולם כולו, וכל נברא בעולם, בנוי מרכבים וצירופים של אותיות הקודש. וממילא, זה הביטוי שאנחנו משתמשים, שמוע שיקראו לו בלשון הקודש. כן? למשל, אם כתוב שהקדוש ברוך הוא הביא את כל הנבראים אל האדם, והאדם קרא להם בשמות. למשל, לאריה הוא קרא אריה. כן? אז אריה זה העניין של האריה הזה. זה כאילו היסוד, המרכב הכימי של מה שנקרא אריה. כן? שהכתב הזה, זה בונה את המציאות הזאת שנקראת אריה. כן? אז הוא אומר ככה, אז הוא אומר, הרכבים וצירופים של אותיות הקדוש, וממילא זה משקף את המהות הכי פנימית של אותו הדבר. כמו שאנחנו מסבירים למשל, לגבי המילה אדם למשל וכו'. כן? כך גם הדבר ביחס לשמו של בורא עולם. במדרש כתוב, וכמו שהאדם קרא לשמות לכל החיות, וזה השם שלהם,
הוא שמו אשר יקראו לבלשון הקודש, והוא קורא לי גם בשם י' כ' ו' כ' למשל, וזה שמי. אז מה קורה פה? יש לנו מפגש, יש לנו מפגש בין מה שנקרא על מודע לגמרי, זאת אומרת, אין סוף, דבר לא נתפס בכלל במוגבלות שלנו, לבין המוגבלות שלנו, ההבנה שלנו, זאת אומרת, דיברה תורה בלשון בני אדם, אני צריך משהו מוחשי, משהו מוחשי כדי לתפוס דבר, להבין דבר. אם אתה אומר לי כל מיני מילים וכל מיני דברים, ואין בזה משהו שמוכר לי, שאני יכול להשוות את זה לזה, כן? אז אני לא תפסתי מה אמרת. אז הוא אומר, כך גם הדבר ביחד לשמו של ברוא עולם בעצמו, אני אקרא בתורה בכמה שמות, כאשר הראשון בהם הוא שם אלוקים, בראשית ברא אלוקים את השמיים את הארץ. וכאמור, הייחוד היהודי הוא שם י' כ' ו' כ', המופיע בהמשך סיפור הבריאה. וקוראים לו שם המפורש, שם העצם, או שם העצם, שם המיוחד. כן? מפורש, כנראה זה היה... שהכהן היה אומר את השם, אז היה מפורש. כן? ושם השם נקרא שם הרחמים. אתם זוכרים, כולם זוכרים את, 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 את הרש"י הראשון, כן? רצה לברוא את העולם במידת הדין. מה זה מידת הדין? שם אלוקים זה דין. מידת הדין. ראה שהעולם לא התקיים, עמד ושיתף והקדים מידת הרחמים. שנאמר, כן? אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם, בהיברעם, ביום עשות השם, זאת אומרת, הוויה, אלוקים, ארץ ושמיים. קודם היה רק אלוקים, שזה מידת הדין, עכשיו הוא הקדים למידת הדין שם הוויה, שזה שם הרחמים, כן? כי הוא ראה, מה הוא ראה? שאם אתה הולך פה עם מידת האמת, עם מידת הדין, האמת זה, אמת זה בעצם דין בפשט, ככה זה צריך להיות ולא אחרת. זה נקרא דין. אם אתה הולך עם מידת הדין, אתה לא יכול לקיים את, את הארגונים שאנחנו מכירים אותם בעולם הזה. כן? אתה חייב מידת הרחמים. זאת אומרת, מה זה מידת הרחמים? שנכון שאתה פגמת ועשית כל מיני דברים, אבל אני סולח לך למשל. לדוגמה רק. כן, יש לנו יום הכיפורים, סולח לנו. על סמך מה? אשמח זה שאנחנו כאלה, והוא, הדרישות שלו, האמת שלו, היא מעל ומעבר להישגים שלו. כן, הלאה. כן. אז מה הוא אומר? כן, אז זאת אומרת שאנחנו בעצם, היהודים, כן? נשמות ישראל, שייכים לשם הוויה. גם עליהם, איך כתוב על יהודים, נכון? על נשמות ישראל. כן? בישנים, רחמנים, גומלי חסדים וכו'. זה. מאיפה באים הסימנים האלה? משם הוויה. כאמור, כמו שאר כל המילים בלשון הקודש, מורגב גם שם הוויה מאבני מאותיות. כן? מאבני יסוד. ויש בו ארבע אותיות. העובדה שבשם זה ארבע אותיות, היא תופעה חשובה ומהותית ביותר. עד כדי כך, שהרבה פעמים מכונה שם הוויה בחזל שם בן ד'. זאת אומרת, יש פה משהו, כי שם הוויה זה שם, יש לו איזה תוכן, זה משהו מהותי כביכול. אבל כשאתה אומר שם בן ד', זה הופך להיות משהו כמותי. כן? כאילו אין לזה זיהוי, יש פה ארבע דברים, ארבע אותיות. איזה אותיות? לא משנה איזה אותיות. כן? יש פה ארבע אותיות. אז עצם העובדה שיש פה ארבע, כן? זה מגלם בתוכו את כל מה שאמרנו עכשיו, את השם הוויה ורחמנות וכל מיני דברים אחרים. אז זה, בשבילנו זה מין הקדמה שבעצם המספר הוא בא אפילו לפני האותיות. כן? המספר הוא בא לפני האותיות. כן. ושוב, הבנת האחדות שלנו סובבת סביב שם הוויה, השם בן ד'. זהו, כן, אז זה מה שהבאתי, זה הקדמה שלו בשיעור אחר של גאולה ומדע, עכשיו הוא מסביר כל מיני דברים, אבל זה הקדמה שלו בין היתר. אז זהו, אז עכשיו
אנחנו מתחילים את הדבר הזה, את הדבר הזה. זה בעצם הסעיף הראשון, שאני מעתיק פה את כל הסעיף הראשון, שמי שרוצה לראות אותו בכללות, מה, איך זה מופיע במאמר שלו כביכול, אז בואו נקרא אותו, אם מישהו רוצה לשאול שאלה, אז אפשר לשאול שאלה, זה לא... כי בעצם כל דבר חשוב. זאת אומרת, הפסוק הראשון, מה שנקרא פה, מבשרי איך זה אלוקה, זה הפסוק שמביאים המקובלים, שיש לנו רשות, כן? יש לנו רשות לעשות את, את הדבר הזה שנקרא האנשה, כן? בגלל שהתורה בנויה לפי העיקרון הזה. יש פה, יש לקדוש ברוך הוא מדבר, יש לו פה כביכול, יש לו ידיים, הוא עושה וכולי, כן? כל מה שאדם, אדם זה אדם, אמנם כתוב בצלם אלוקים ברא את האדם, אז ממילא אתה מבין שכל התכונות האלה בעצם, הן באות לידי ביטוי בגלל שהן קשורות למקור שלהם. והמקור שלהם זה צלם, זה מה שנקרא אלוקים, והאלוקים הזה אני בכלל לא יכול להגדיר אותו. אבל בכל זאת זה יוצא ממני. בכל מקרה, זהו. המשל הפנימי ביותר, שעל ידו אפשר לבוא פנימה אל תוך שערי ההתבוננות בסודות האלוקות. אני רוצה להכיר את האלוקות. אז מה אומרים לי? תסתכל לעצמך, ומפה תגזור את כל העניינים, כן? שיאפשרו לך להכיר את האלוקות יותר טוב. שערי בצלם אלוקים בראת האדם. זאת אומרת, אתה בעצמך, הגוף שלך והחיבור של הנשמה והגוף, וכל שיטת החשיבה שלך, וכל הרצונות שלך, הכל זה נובע מהאלוקות, ולכן כל דבר כזה הוא בא בחשבון להתבונן בו ולראות ולהבין אותו מהתחלה ועד הסוף, כדי שיהיה לך איזו תפיסה איזושהי, לכאורה לא, בשמה הקדוש ברוך הוא בראת העולם. הוא ברא את העולם, כל העצים וכל החיות וכל הדברים האלה, בשביל מה? יש איזו סיבה? מה, הוא עושה את הארוחה פה, כן, של כל, של אלפי ומיליוני ורסיות וצורות ועניינים, לא. כל זה, זה בא בשבילנו כדי שנוכל להכיר אותו. כדי שאנחנו נתבונן, נראה, נסתכל בטבע, ונראה כמה שזה מופלא. עד כמה שאנחנו מסוגלים. כן? יש כאלה שלא, יש פה פרח, זהו, נגמר ההתבוננות. כן, זה הכל. אבל יש אחרים, כמו אנשי מדע וכולי, שמנסים לראות מה שיש מאחורי הלבוש הזה החיצוני. כן? כן, אז מה אומר? כן? אז זאת אומרת, בשביל זה הקדוש ברוך הוא עושה את העולם, אחד מהטעמים של בריאת העולם, כדי שיכירו אותו. אז איך אנחנו יכולים להכיר אותו? מה, הוא יעמוד פה ויציג את עצמו בפנינו? זה לא עובד, זה לא נקלוט. כן? כמו שאמרנו במתן תורה, התגלה הקדוש ברוך הוא כולם, נשמתם פרחה מכל הגילוי הזה. זאת אומרת, זה לא מסתדר. צריך ללכת מה שנקרא בדרך, דרך ארוכה וקצרה, עד שנגיע תפיסה הזאת, ותחזנה איננו בשום השם ציון, לכאורה, בימות המשיח. כן, אז מה הוא אומר? כן, אז אני אומר, כדי שאפשר לעבור פנימה על תוך שערי התבוננות בסודות האלוקות, מן הקצה העליון ביותר של העצמות, של עצמות אור אין סוף ברוך הוא, שלפני הצמצום הראשון, שזה תופעות ועניינים שדנים עליהם אחר כך בהמשך הלימוד, כן? ועד לקצה התחתון ביותר של הסתרת האור האלוקי בעולם הזה, התחתון שאין תחתון למטה ממנו. כי יש פה דברים בעולם, אנחנו רואים דברים שהם למטה מכל כביכול הכוונה הטובה של התורה, שרוצה, שנקראת תורת חיים, אבל בכל זאת אתה רואה שם שהתורה יורדת, כמו הנגלה שבתורה יורד, מתעסק בעניינים שהם אסורים, שהם פשע וכולי, כן? שהם רע גמור,
שלוש קליפות הטמאות וכולי, כל מיני דברים שצריך לסלק אותם. אז מה הקדוש ברוך הוא הביא לנו את הדבר הזה בכלל? אז צריך להבין שבסופו של דבר, אנחנו נגיע בהמשך גם שיביאו לנו את הפסוק שאומר, את זה לעומת זה עשה אלוקים. שיש רע וטוב מעורבים זה בזה. בעולם התחתון הזה שלנו. והתפקיד שלנו כביכול, להבדיל בין הרע לבין הטוב. וזה אנחנו לא כך מסוגלים לעשות, כי אין לנו איזה סרגל מתאים, כן? של מידות, עד כאן זה טוב, עד כאן זה רע. אז מה הוא אומר? הוא אומר שאין תחתון למטה ממנו, מה זה הדבר הכי תחתון? שהאלוקות כביכול מתגלה בו. הוא נפש האדם, המלובשת בעברי גופו. אנחנו כביכול, העולם התחתון, המציאות, כן? אבל מה? הכל נמצא אצלנו, שזה נקרא מציאות. שהרי האדם נברא בצלם ובדמות אלוקים כביכול, ובו כלול הכל. ובאמת, אז מה אנחנו כבר מדברים? הגענו למושג הזה משל, בעצם. כן? אם הכל כלול בתוך האדם, והאדם הוא משהו מוחשי, שאנחנו מכירים אותו ויכולים לבדוק אותו ולנדח אותו ולעקוב אחריו, כל מיני דברים, כן? אז המוחשיות הזאת, זה נקרא משל, זה היכולת להמחיש לנו בצורות שונות, כן? את מה שאנחנו צריכים להכיר כלפי שמיה, כביכול. משל, אז זה אומר ככה, כן. שהרי האדם נברא בצלם ודלות ודמות, ודמות אלוקים, כביכול. דרך אגב, אני חושב שאמרתי לכם פעם, מה זה המילה הזאת כביכול? כן? אז יש חכמים דורשים אותו, מקובלים דורשים אותו, מה זה כביכול? בקף בית אותיות, השם הכל יכול. זאת אומרת, כל מה שתעשה בעולם הזה, הכל אתה מתאר בקף בית אותיות. הפלא הכי גדול, העוולה הכי גדולה, כן? הרחמנות, כל דבר, קיצוניות כזאת או אחרת, כן? יותר נוח, פחות נוח וכולי, אתה מתאר עם כבית אותיות, והכל מסתדר, יפה, אתה מבין מה רוצים ממך, כן? אז זה בעצם כאילו הנקודה, מה שהוא אומר שם. בכף בית אותיות, הקדוש ברוך הוא הכל יכול. אז גם אנחנו צריכים לא רק להסתכל באותיות, אלא גם לפעמים לפרק את המילה לאותיות, כדי לראות מה הם הכוחות שפועלים שם בתוך המילה הזאת, בתוך הדבר הזה. כן. ובלימוד אלוקים כביכול, ובו כלול הכל. ובאמת, כל משל מכוון, מה זה משל מכוון? שהמשל באמת מתאים לנמשל. יש הרבה פעמים שאנחנו, יש פה מושלי משלים, נכון, אני יודע, איך קוראים לגוי הזה שמושלי משלים, שכחתי. לא מכיר. איזה משלי? הקרילוב. קרילוב אולי, יש כמה מושלי משלים, כן, בצורות שונות. אני גם חשבתי קרילוב, אבל לא זכרתי בדיוק, כן. בכל מקרה, כן. ובאמת, כל משל מכוון אינו כלבוש זר. שאם אני, אמרתי לכם איזה פעם, בספר חובות הלבבות, שזה ספר כאילו המוסר הראשון, כן? אז הוא אומר לך, בוא אני מוכיח לך שהאלוקים הוא אחד וכולי, זה בתקופת הפילוסופים. רבנו בחיי אבן פקודה, הוא כותב את זה בספרד, הוא כותב את הספר הזה, אז הוא אומר, בין היתר הוא אומר, שאם תסתכל על פיל, הוא אומר אז לפני 500, 600 שנה, או 700, לא יודע כמה, כן? אם תסתכל על פיל ועל נמלה, תוכל לראות שאותה חוכמה בוראת את שני הדברים האלה, כן? כאילו שהוא אומר לך שנמלה זה משל לפיל, דוגמה, כן? זה לא בדיוק המשל, אבל מבחינת העקרונות של החוכמה ששולטת שם בפנים, זה כנראה ככה.
ככה אנחנו מכירים. אז מה אמרנו? אינו כלבוש זר המלביש את הנמשל, אלא עצם מהות ומציאות המשל בא ומשתלשל מן הנמשל. יש פה דבר שאני לא יכול לתאר אותו במילים, ואני מנסה לתאר אותו איך שאני מסוגל להבין אותו, בצורה כזאת או אחרת, אבל במילים, במילים של מה שנקרא דיברת תורה בלשון בני אדם, במילים שלנו, כן? אז מה הוא רוצה להגיד לך? כן? אז הנה הוא כותב פה, אולי אחר כך הוא כותב את זה בהסבר שלו, כן? אז הוא מביא את דוגמה שבלול, למשל, כן? שהלבוש שלו, הבית שלו, זה יוצא ממנו בעצמו. זה לא נפרד שיש הוא ויש הבית שלו כביכול. זה אותו עניין, כן? זה נקרא מיני ובי. מתוך עצמו זה יוצא גם זה וגם זה. אז מה זה משל? המשל זה כמו לבוש. והנמשל זה כמו עצם חשוף. באמת, ישבנו אצל הבת שלי בשבת פה, במיטב, בארוחת ערב, סעודת השבת, ושם יש דק, בחוץ שם, ישבנו בחוץ בערב, הייתה רוח טובה וכו', ופתאום אנחנו רואים איזה זחל, איזה מין שבלול כזה, ללא בית. מכיר כזה דבר, אירן? ראית כזה? ארום, חשופית קוראים לזה. או זהו, זה מה שאמרת, זה רצית להגיד חשופית, אין לו לבוש. כן? שבלול הומלס. בסדר, בסדר, אבל לא חשוב, הילדים ככה התרשמו וזה, שמו עליו קצת מלח, ואתה יודע, כל מיני דברים, אני יודע. אוי ואבוי. לא חשוב. זה הורג אותו. הוא חזר לתוך ה... יש רווחים בין בדק, יש רווחים בין זה. אז הוא חזר לב מאיפה שהוא הגיע לשם. כנראה למטה שם החיים לא טובים מאוד, אבל חושך שם. בקיצור, זה המצב. אז זה חשופית. אז מה עושה כל מדען? ככה מתאר רבי שמעון בר יוחאי, אני חושב שהקראתי לכם פעם, שיש כל מיני דרגות של התעניינות. יש אחד שחושב שסיפורי התורה, זה התורה. כן? אבל יש אחד שלא מספיק לו. כן? הוא רוצה להרים את הסמלה הזאת, את הלבוש הזה של סיפורי התורה, הוא רוצה להסתכל בגוף. כן? ואחרי שזה שמסתכל בגוף, גם לא, זה לא מספיק לו. הרבה פעמים הוא רוצה, כי הוא יכול להיפטר מהגוף, הוא רוצה לראות את הנשמה עכשיו. כן? ובקבלה הראשונה יש עוד מושג, והוא כבר הכיר את הנשמה, הוא כבר גילה את הנשמה, אז יש מה שנקרא נשמה לנשמה, זאת אומרת, הפנימיות של הנשמה כאילו. כן? ומי שמגיע לזה, אז הוא עשה את העבודה שלו כביכול. ככה הוא, זה, אני לא זוכר אם מישהו זוכר דבר כזה, הקראתי לכם פעם דבר כזה. אתה זוכר כזה? לא זוכר לי. לא יודע, יש לי פה. בעצמי לא יודע, פה תקוע לי כל מיני דפים פה. אני אעשה ניסיון רגע, אולי. רגע. ראיתם? אני קורא לכם את זה, זה אולי לא כל כך מעניין, אבל זה דבר רצוי, לזכור את זה פשוט. רבי שמעון אמר, זה תרגום בעברית, של הזוהר, זאת אומרת, זוהר בזה בארמית, אבל זה זוהר בלשון הקודש, מה שנקרא. אפשר לראות את זה ראית את זה פעם? רב אני. שומע אותי? כן, לא, לא, לא ראיתי את זה. לא ראית, אז אני קורא לך את זה קצת, תשמע. רבי שמעון אמר, אוי לאותו איש שהתורה, שתורה הזו באה להראות סיפורים באלמה, ודברי אדיוטות, שאם כך, אפילו בזמן זה, אנו יכולים לכתוב, לעשות תורה בדברי אדיוטות, ובשבח יותר מכולם. אנחנו יכולים לכתוב גם תורה כזאת עם סיפורים, יפה מאוד. עוד יותר יפה מה שכתוב בקורא, כאילו. כן? זה רבי שמעון בר יוחאי אומר. כן? עכשיו, אם להראות דבר העולם, אפילו אותם סופרים בעולם, יש ביניהם דברים יותר עליונים, כביכול, יותר יפים. ואם כך, נלך אחרי ונעשה מהם תורה, כמו זה.
אלא כל דברי התורה, דברים עליונים הם וסודות עליונים. אז ככה הוא מתחיל. בואו ראה, העולם העליון והעולם התחתון, בארמית זה נשמע, בחד מתקלה התקלו, במשקל אחד נשקלו. ישראל למטה, זה הנבראים כביכול של העולם התחתון, ומלאכים עליונים למעלה. כן? כן? במלאכים כתוב, עושה מלאכיו רוחות. בשעה שיורדים למטה, בשעה ששולחים אותם לעולם הזה, את המלאכים, אז זה כמו שאנחנו שולחים איזה בן אדם לחלל, אנחנו נותנים לו חליפת חלל, אחרת הוא לא מסוגל להתקיים שם. אותו דבר המלאכים. אם הוא לא בא הנה ומתלבש בלבוש העולם הזה, כן? לא יוכלו לעמוד בעולם הזה כלל. וחוץ מזה, הם כל כך משהו, תופעה אילאית כזאת, שהעולם לא יכול לסבול אותה. מה זה העולם? נשווה זה לאדם. הבן אדם משתגע מהמערות שהוא רואה פה מלאכים, לדוגמה. לא יכול, לא יובן לו. ואם כמלאכים כך, התורה שבראה אותם, כן? זאת אומרת, התורה היא בוראת את העולם ואת המלאכים ואת כל ה... כן? זה כתוב, היה מסתכל בתורה, הוא בוראת העולם. העולם, המלאכים זה חלק מהעולם. כן? אז התורה שבראה את כל העולם, זה כוח אילאי כזה, שאם הוא מתגלה לך, הפנימיות שלו מתגלה לך עכשיו, כן? אתה לא מחזיק מאמן. פרחה נשמתם, כמו שבהר סיני. כן? אז זה, כך הוא אומר. כך התורה שבראה אותם, הוא ברא את כל העולמות, ועומדים בגללה על אחת כמה וכמה. כן? וכיוון שירדה לעולם הזה, אם היא לא תתלבש באיזה לבוש מיוחד של העולם הזה, זאת אומרת, בסיפורים האלה, הסיפורים של התורה, כן? בלבוש, לא יוכל העולם לסבול אותם. זאת אומרת, אנחנו, האנשים הפשוטים פה בעולם הזה, שומעים סיפור, מבינים את הלקח מהסיפור וכולי, וככה אנחנו מתקדמים בהבנה שלנו. כן? אבל בלי זה, אם היית מביא, כי יכול להיות, במקום את סיפורי התנך לילדים של הגן, למשל, את הזוהר הזה, למשל, או כל מיני דברים כאלה שלא מובנים כל כך, כן? הם לא היו קולטים את זה, לא היו מבינים את זה, לא היו יכולים לחיות מזה. זה לא היה מחיה אותם, זה היה משעמם אותם. כן. ועל זה, סיפור זה של התורה, לבוש התורה הוא, הסיפור הוא לבוש. מי שחושב שאותו לבוש היא התורה ממש, ולא דבר אחר, טיפח רוחו, תשמע איזה מילים הוא אומר, ולא יהיה לו חלק לעולם הבא. כן? ובגלל זה אמר דוד, גל עיניי ואבית הנפלאות מתורתך. מה הנפלאות? מה שתחת לבוש התורה, מה שתחת לבוש הסיפורים האלה. בואו ראה, יש לבוש שנראה לכל, ואותם טיפשים שרואים לבוש על בן אדם שנראה יפה, לא מסתכלים יותר. איך אומרים? הלבוש עושה את הכל, כן? הלבוש עושה את האדם. הוא עם חליפה, עם עניבה, אתה מאמין לו. גמרנו. כן? חושבים שאותו לבוש הוא הגוף, שזה עצם עניין התורה, הם חושבים שהסיפורים, זה עצם עניין התורה. וחושבים שהגוף הוא הנשמה, הגוף בעצמו זה כאילו הנשמה. כמו זה, התורה יש לה גוף, מה זה הגוף הדאורייתא? זה המצוות של התורה. יש הסיפורים של התורה. ומדרגה מעל זה, יש המצוות שבתורה. מה זה המצוות שבתורה? זה כביכול לא דברים רוחניים. כל מצווה עוסקת במעשה גשמי ממש. אתה לוקח ציצית, אתה לוקח אור, עושה מזה תפילין, אתה לוקח איזה צבע כזה ואחר, אתה עושה מזה אותיות של תורה. כן, כל מצווה היא קשורה באיזה מעשה בפועל ממש. בעולם המעשה, לא בעולמות רוחניים כביכול. אז יש לה גוף. והם מצוות התורה שנקראים גופי תורה. גוף זה מתלבש בלבושים שהם סיפורי העולם הזה. טיפשי העולם לא מסתכלים באותו לבוש, שהוא סיפור התורה, ולא יודעים יותר, ולא מסתכלים במה שתחת אותו לבוש. יש כאלה שהוא יודע שזה המצווה וזהו, לא מעניין אותו יותר. זאת אומרת, זה כמו שהיום
לומדים בישיבות, אומרים, אנחנו לומדים את הפשט של זה, מה שיש ברמז, מה שיש בדרוש, מה שיש בסוד, זה לא מעניין אותנו. עכשיו, אנחנו רוצים ללמוד, לדעת את הפשט, כן? והפשט הזה זה לבוש, זה עדיין גוף, גוף זה גם לבוש. שהוא סיפור התורה, ולא יודעים יותר ולא מסתכלים במה שתחת הלבוש. אותם שיודעים יותר, לא מסתכלים בלבוש, אלא בגוף שהוא תחת אותו הלבוש. החכמים, עבדי המלך העליון, שהם עמדו בהר סיני, לא מסתכלים אלא רק בנשמה, שעיקר הכל, תורה ממש. ולעתיד לבוא, עתידים להסתכל בנשמה של נשמת התורה, בנשמה לנשמה, מה שנקרא. כן. אז זהו, זה ממשיך פה עוד כל מיני דברים כאלה, כן? אבל זה העניין. והוא מגנה את האנשים, כן? כמו ששם קראנו קודם, אין לו חלק לעולם הבא וכו' וכו'. כן? בגלל שזה לא הכוונה. זה רק, זה כאילו השלבים באותו סולם, שמאפשר לך לטפס מעלה-מעלה ולהכיר את הבורא, כן? כמו שאתה צריך להכיר אותו. אז זה דברי הזוהר, דברי רבי שמעון בר יוחאי. אז זה אומר דרשני, כן? זאת אומרת שבכל זאת הוא מסביר לך, הוא מסביר לנו שצריך להתקדם. מה שנקרא, מה שנקרא, ילכו מחי אל חי, אתה לא יכול להישאר בדרגה מסוימת, ואפילו לא לרצות לדעת שיש דרגה אחרת. לא שאתה לא יודע את הדרגה אחרת, אתה לא רוצה לדעת את זה אפילו, כאילו שזה לא שייך. אבל זה לא הדרך, כן? אז מה הוא אומר? אז הוא אומר ככה, אינו כלבוש זר המלביש את הנמשל, אלא עצם מהות ומציאות המשל, בא ומשתלשל מן הנמשל, שהוא שורשו העליון. וכן, העולם כולו נכלל בסוד אדם. כן? יש לנו, כן? בצלם אלוקים ברד, מה זה העולם? העולם זה מעשה הקדוש ברוך הוא. בצלם אלוקים ברא את האדם, בצלם אלוקים ברא את העולם. רק יש דרגות שונות של הסתרה. ועל כן יש למצוא בכל דבר בעולם משל מתאים לסוד האלוקות, המתלבש בו לאבותו ולאחיותו. זה מה שעושה הרב גינבו, גם דיברנו עם ערן על זה, עם ערן דיברתי פעם קודמת, שהרב גינבו לוקח את הפיזיקה שלנו, ושם מתוך הפיזיקה, מתוך הכימיה, מתוך הזה, הוא מוצא כמו את המבנים האלה, ארבע כוחות בטבע, כן, ארבע סוגי בני אדם בטבע, כן, זה הולך לפי הצבע, נכון, אתם זוכרים, השחור, הלבן, האדום והצהוב, שזה הסינים, לדוגמה. ככה האנושות ככה מחלקת את האדם, וכולי. טוב, אז מה אמרנו? מזה לבוא ולראות בעין השכל שבלב, זאת אומרת, זה לא רק שכל, זאת אומרת, בשביל ללמוד תורה צריך גם שכל וגם לב, זאת אומרת, זה לא יכול להיות רק שכל. שכל זה עובד בלי אהבה מיותרת. צריך גם לב שזה בעיקרון לב, אהבה. כן? אז הוא אומר ככה, ולראות בעין השכל שבלב את מהות עניינו, עד שבא לדווקא באלוקות שבו באמת. כמובן שזה דברים כלליים, זה פשוט הנוסח שהוא כותב את זה, אחר כך הוא מדבר על זה, מפרט את זה, ומפרק לך את הביטויים האלה לעניינים הרבה יותר לפרטים. והנה, הכוח להפשיט את המשל מגשמיותו, מה שקראנו אצל רבי שמעון פה עכשיו, זה להפשיט את המשל מגשמיותו. מה זה גשמיותו? גשמיותו זה הלבוש החיצוני כמו שהוא נראה לך. אז יש אחר כך, יש יש תמיד פנימיות, לכל, כמו שאמרתי הרבה פעמים, הזכרתי את זה, שאריזל אומר שהשער הכי חשוב בקבלה שלו זה חיצוניות ופנימיות.
שכל דבר יש לו המראה החיצוני שלו, או העניין החיצוני שלו, ויש לו גם העניין הפנימי שלו, וכמובן שהעניין הפנימי, אי אפשר לקבל אותו, לגשת אליו, להתרשם ממנו, ללמוד ממנו, כן? בלי החיצוניות שלו. כי אמרנו שאנחנו, בלי מוחשיות איזושהי בדבר, אנחנו לא יכולים לתפוס את זה. אם תביא לי רק רוח, אני נשאר כל רוח, לא התיישב את זה שום דבר, לכאורה. כן. אז הוא אומר, הכוח להפשיט את המשל בגשמיותו, הוא עיקר, הוא העיקר והיסוד בעבודת ההתבוננות. תלוי במידת הביטול וההכנעה שבנפש. עכשיו זה כבר חורג כביכול, ומתקשר לתחום האמונה. כן? זאת אומרת, אם אתה לא מאמין, אם אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז מאוד קשה לך לעשות את העניין הזה. אז כתוב, בצלם אלוקים ברא את האדם, אז מה זה יכול להיות? מה, הוא דומה לו? דומה לו חיצונית? הוא לא דומה לו חיצונית, כביכול. אבל כל עבר חיצוני, כל דימוי חיצוני, הוא בא ומלמד על עניינים פנימיים שישנם שם. אז מה הוא אומר? אז הוא אומר, שהוא העיקר ויסוד בעבודת ההתבוננות, וזה תלוי במה? תלוי במידת הביטול וההכנעה שבנפש. הישות של הנפש הבהמית, מה זה הישות? מישהו יכול להסביר לי מה זה ישות? ישות זה הרגשה העצמית, האגו שלך. לא שומעים אותך. האגו שלך, הרגשה העצמית שלך, אני מאמין. ישות. רגע, אתם אומרים שאני לא שומע, אתם שומעים טוב, אני לא שומע טוב? אני לא יודע, אתה שומע אותי ערן? אני שומע את חיי. אבל אין פה אפשרות לעשות הגברה, משהו? אין פה איזה... אני רוצה לראות, אולי עוד אצלי אפשר להגביר. לא רואה שום דבר. אני רואה. לא יודע. יותר קשה לי לראות את האותיות הקטנות פה, מה שנשמע אותך. אתה הבנת? לא חשוב. בסדר, נמשיך. נמשיך, מה... כן, אז מה זה ישות? תגיד מה זה ישות. ישות, כמו שאני יודע, ישות זה כאילו הרגשת האגו שלך הפנימית, ההרגשה שלך... אז מה, אבל תקצר, הם מדברים בעברית, במילה ישות, שאני יש ונפרד כביכול מהאלוקות. אני מרגיש את עצמי שאני יש, הוא לא קובע לי כלום, כן? לכאורה לא קובע לי כלום. איך, כמו שאמרו חכמים וכל מיני אנשים כאלה, שקדוש ברוך הוא, אני לא אפריע לך ואתה אל תפריע לי. כן? כביכול זה משהו, רשות בפני עצמה, אני רשות בפני עצמה. זה ישות. מה אומרים? מאוד מעניין, כן? מאוד מעניין. אז מי אומרים, מי זה הישות הכי גדולה? מי זה הקליפ? הישות זה נקרא קליפה. כביכול, זה שאני מרגיש את עצמי, אז אני מרגיש שאני עשיתי את הדבר, ולא כי הוא הנותן לך כוח לעשות את הדבר שאתה עושה, כן? זאת אומרת, אנחנו תמיד צריכים להיות במצב, דיברנו על זה עכשיו מרן פעם קודמת גם, כן? שבדיוק זה היה בפרשה שלנו, אל תאמר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וזכרת, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חי. הכישרונות ממנו, הכוח, האנרגיה, המזון, הכל ממנו מגיע, כן? ואתה עושה מה שאתה עושה, אבל אתה צריך להבין שמה שאתה עושה זה מעין מסייע שאין בו ממש. אתה חלק מהשרשרת הזאת, אבל מי שעושה, מי שמקבל את הישר כוח, מי שמקבל את התודה על הדבר הזה, זה כביכול הקדוש ברוך הוא. זה נכון, הוא נתן לי כוח לעשות את זה בשבילו, כן? אבל זה לא אני, כביכול. זה נקרא ישות. אז מי זה, מי, זה נקרא קליפה, כביכול, זה כמו חיצוניות, קליפה חיצונית שמסתירה, את מי זה מסתיר את השם? אני, במחשבות שלי, האגו שלי, עכשיו תמיד אני מביא מה זה ראשי תיבות אגו? איזה פסוק זה ראשי תיבות אגו?
הנה, קרב, אני חייב לזכור את זה, צריך לדעת כל התורה שבעל פה, בעל פה, אז לא יודע. פשוט מאוד. אל גדול ונורא, אגו. מי זה, איך אומר הקדוש ברוך הוא? כי אני הוא. הוא כביכול האגואיסט הכי גדול. מה זה אגואיסט? אגואיסט זה אחד שמדמה את עצמו להיות האל פה. זה נקרא אגו. אז בסדר, בלועזית, אני לא יודע מה המילה הזאת אגו, בארמית, מה זה גו? גו זה כמו המילה מלגב ומלבר. גו זה בתוך, כמו המילה גוף, נכון? יש מילה גוף, נכון? בתוך, זה נקרא גו. אגו, הכל פה, הכל אני. זה המצב. אז אומרים, מה הקליפה הכי גדולה? חז"ל אומרים את זה. כולם צריכים לזכור את זה. שהקליפה הכי גדולה הוא יתוש. אותיות ישות, דרך אגב, כן? שימו לב. יתוש, למה יתוש? זה אתה יודע אולי. אתה זוכר, ערן? למה יתוש? הוא נחשב לקליפה הכי גרועה. לא זוכר. שהוא רק אוכל, בגלל שהוא אוכל דם, אז הוא לא מוציא שום דבר. כל בעל-חי אחר, יש לו גם איזה צועה שהוא מוציא שם, איזה פסולת שהוא מוציא, וזה כבר עושה משהו לטובת החיות של איזה דור הבא של משהו, כן? הצועה שמוציאים, זה חלק ממעגל הקיום של העולם, כן? אבל הוא רוקץ מישהו, הוא לוקח דם שם, ואין לו, הוא לא מוציא שום דבר, אין לו פסולת. ככה חז"ל אומרים. אז הוא הקליפה הכי נוראית. אפילו בן אדם שהוא עושה דברים רעים ביותר, אבל בכל זאת הוא מתנהג כמו בן אדם, כן, יש לו גם, כן? אבל היתוש זה כאילו רשות בפני עצמה, רק מקבל ולא תורם, שום דבר, כן? מה שכן, בדמויות של התורה, בדמויות של התורה, או שבוא נגיד של מגילת אסתר, מה זה אותיות ישות, מישהו זוכר? אישיות. איזה אישיות שקוראים לה ישות? ושתי. ושתי. זאת ושתי שכביכול, חז"ל מספרים שהיא זאת שכאילו רצה להשפיע על בנות ישראל, כאילו לקלקל את דרכיהן וכולי, כל מיני דברים כאלה. אז בשביל זה הרגו אותה כמו איזה יתוש. פשוט מאוד. איך אני אומר את זה בצורה ציורית, הלו, אחשוורוש היה שם שיקור באותו זמן, נכון? פתאום מגעגע לוושתי שלו, נכון? אז מה קורה? הוא קורא לה ושתי, ושתי, בסוף מה הוא אומר? התייבשתי. היא לא באה. זה המצב. אז אולי זה אפשר להזכיר את זה, אבל... זה מה שנקרא, לשון נופל על לשון. התייבשתי. זה בסלנג שלנו, זה ביטוי שאתה מחכה לאיזה דבר ולא הגיע. טוב. כן. אז מה זה הישות? זה הנפש הבהמית. כאילו כל מה זה בהמה? שהיא יודעת שהעניין שלה רק היא צריכה לאכול ולהתרבות. זה העניין שלה בחיים. אין לה שום כאילו עניין אחר, כן? אז יש לה תענוג כביכול באכילה, כן? בהתרבות, וזהו. כן? זה הנפש הבאמת, שהיא המחיצה של ברזל, המפסקת בינינו לבין אלוהינו. זאת אומרת, עד כמה שאנחנו מרגישים את עצמנו ליש ונפרד מהאלוקות, כך אנחנו... כביכול, מתעכבים בדרך שלנו להכיר את בורא העולם, כביכול. שורש הביטול, אומר, הוא יראה הילאה. יראת הרוממות. זאת אומרת, מה זה יראת הרוממות? שאם אני חושב לי, אם אתה מסתכל על העולם, אני מסתכל על בורא העולם, אפילו גם איראן, בתור מדען, כן? בתור מדען, כן, המדען שמסתכל ורואה כל מיני דברים שהם באמת פילי פלאים של
של של בריאה, של של תכנון, של לא יודע מה, לא יודע איך לתאר את זה, של יופי וכל מיני דברים כאלה, אז הוא צריך להרגיש את עצמו כמה שהוא קטן, לעומת היכולת המופלאה הזאת, איך אפשר להכיל את כל את כל התסבוכת הזאת לכאורה, כן? ואצלנו זה נקרא, יש דבר כזה, אז קוראים לזה סיפ, באקדמיה קוראים לזה סיבוכיות, זה משהו מסובך, כן? אבל אתה רואה שכמה שלא תמצא יותר מסובך, כן? תמצא בטבע עוד יותר מסובך, עוד יותר מורכב, כן? אז זה צריך, זה נקרא יראת הרוממות, שאני עין ואפס לעומת מה שאני חושב עליו. וזהו סוד השם ליראיו, דווקא שעל ידי זה בריתו להודיעם, כמה שהוא כן, יותר מתקשר וכאילו מתבונן לתוך מה שנקרא סודות, הסודות של השם. כאילו מה זה הסודות של השם? זה כאילו היסודות של הבריאה. הסודות של השם זה כמו היסודות של הבריאה, כן? אז ככל שהוא יותר מתקשר לסודות של סוד השם, סוד הבריאה, סוד ההוויה, כן? אז זה נמסר ובריתו לעוד ים, כן? זאת אומרת, הקשר שלנו איתו וכל העניין הזה שיש לו, יש בינינו, כן? זה נקרא סוד השם נראה, מתגלה ההתקשרות הזאת בדעת, להודיעם, וזאת תכלית כוונת ההתבוננות, לדווקא באלוקות באמת, על מנת לקיים את כל מצוותיו התברך, באמת ובלבב שלם, כמו שכתוב, סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. איזה ספר זה נגמר ככה? קהלת? אולי משלי, לא יודע. מה אתם אומרים? לא, קהלת, כמה שאני זוכר. רגע, אני אבדוק, רגע. זה, כל האדם. מה אומר פה? קהלת. כן, סוף דבר, כבר נשמע קהלת באמת. אני קצת מתבלבל, לא תמיד יכול להבדיל בין משלי ובין קהלת, קצת דומה לדברים האלה יחסית. כן? אז זה המצב. אז קראנו כאן את הלשון הזאת של זה, ונתחיל להסביר, ככה הוא אומר פה עכשיו. באיזה שאנחנו, מה שעתנו? יש לנו עוד 7 דקות. עוד 7 דקות. כן, אני צריך ללכת, היום קצת נקפיד על השם. איפה כתוב בתורה 7 דקות? 7 דקות? הפרות של פרות. בבקשה, 7 פרות דקות בשר. טוב מאוד. יופי. כן. כן, אז מה אומר ככה? נסביר. הקטע הראשון כאן הוא יסוד גדול בלימוד פנימיות התורה וההתבוננות. יש פה, אנחנו מתעסקים בשני מושגים. מצד אחד, קוראים זה פנימיות התורה. מצד שני, יש לזה עבודה פנימית שלנו שנקראת התבוננות. זאת אומרת, לקחת ולחשוב על כל הדברים האלה ונסות לראות את ה... להבין את המבנה שלהם. התבוננות היא גם לשון מבנה. ומכאן שורש היתר שיש לנו לדבר בדברים נשגבים שעליהם כתוב לית מחשבה תפיסה בכלל. ככה כתוב בזוהר, כן? שהמחשבה לא יכולה לתפוס בך. אז איך אני יכול לחשוב עליו או להגיד כל מיני דברים ששם זה כך וכך? ובכל אופן, דיברה תורה בלשון בני אדם. והפסוק שתמיד מביאים על זה, שמותר לנו להתבונן באלוקות מעצמנו כביכול. אתם זוכרים שהמשל של הקבלה הוא הרבה יותר, גשמי, כן? שחסד זה צד יד ימין, וגבורה זה יד שמאל. זה משל גשמי. אתה לא יכול להבין מה העניין של הגבורה ביד שמאל דווקא, או מה העניין החסד ביד ימין, מה? 100 שקלים שאני נותן ביד שמאל זה לא טוב.
כן? יש פה, דבר. רצית להגיד משהו, אירן? אצל קסיוס קליי הייתה גם גבורה ביד ימין, אפילו יותר מיד שמאל. כן, אבל בכל זאת, גם אצל הבוקסרים האלה, אז שמאלית זה משהו כביכול, נכון? הפתעה. איך זה אצלנו בתורה? שמאל דוחה. וימין מקרבת, ימין זה אהבה, זה לקרב את הקרובים, ושמאל זה להרחיק את הרחוקים, את האויבים, לדחות אותם. אז באמת זה שייך באמת לצד יד, יד שמאל, כן? זה העניין. כן, אז איפה אנחנו? כן. ובכל אופן, דיברה תורה בלשון בני אדם, והפסוק שתמיד מביאים על זה, שמותר לנו להתבונן בלקות מעצמנו כביכול, הוא הפסוק מספר איוב, ומי בשרי, איך זה אלוקה. כן? דרך אגב, תסתכלו פה, ומי בשרי, סופי תיבות, כן? ומי בשרי זה יוד, נכון? איך זה, סופי תיבות זה היי, אז יש לנו יוד היי, ופה באלוקה יש לנו וווקי בסוף, שזה עושה גם כן שם הוויה, דרך אגב, כן? זה... שאפשר, אם אתה מתבונן קצת בתוך הדבר הזה, כן? אז אתה רואה שיש פה כל מיני רמזים גם, שהאותיות בונות לך שמות, תושים. כן? זה, כן. אם כן, זה הכלל הראשון של כל ההתבננות האמיתית על פי תורה, זה הסוד הזה של ומבשרי איך זה אלוקה. עכשיו, אנחנו שרוצים להתקרב לתחום הזה, לחוכמה הזאת, לפנימיות של התורה, צריכים לזכור שיש דבר כזה, מבשרי איך זה אלוקה. כן? זאת אומרת שזה מאוד מאוד מקרב. זה היד ימין שלי. עכשיו, אז מה אני אחשוב על זה קדוש ברוך הוא? שיש לו, כן, יש לו גם ימין, ימין השם עושה חי, למשל, כן? אבל מה? אסור לי לחשוב שיש לו יד ימין, אבל מה? זה הכוח הפנימי של מה שיהיה אצלי לעשות חי ביד ימין. כמו שרן הסביר לפני רגע, קסיוס קליי. כן. אז זהו, אז פה, אני הגענו לדבר הזה, ועכשיו הוא ממשיך וקורא פה את ה... כאילו מהנוסח הקודם שקראנו, מבשרי איך זה אלוקה. המשל הפנימי ביותר שלדו אפשר לבוא פנימה אל תוך שערי התבוננות בסודות האלוקות, מן הקצה העליון וכולי. אז אנחנו נשאיר את זה לפעם הבאה. לעזוד השם, כן. ו... נלך לישון עם עם המשל הזה, שהאדם הוא משל לאלוקות, כן? יפה. אם כותבים לך בחשבון שם מם שין למד, מה זה אומר, מה זה ראשי תיבות? מה שצריך להוכיח, או מה שהיה להוכיח וכולי, כן? אז זהו, אנחנו צריכים להוכיח את זה. זאת אומרת, גם לנסות את זה, וגם להרגיש שזה נוכח, להוכיח מלשון נוכח, מה זה להוכיח, אתה מוכיח? אתה מראה לו את זה, אתה מראה לו שזה ככה, הוכחת לו. וראשי תיבות משה. עוד פעם? משה. מה זה משה? מה שהיה, היה. לא, יש פסוק כזה, חז"ל דורשים את זה. מה שהיה, הוא שיהיה. כן? אז אומרים, מה שהיה הוא ראשי תיבות משה. משה גואל ראשון, משה גואל אחרון. זאת אומרת, המהות של הגואל זה משה. כן? אז זה נקרא, מה שהיה הוא שיהיה. הוא גואל ראשון, הוא גואל אחרון. ככה הם אומרים את הביטוי הזה. אז בעזרת השם, שנזכה בעזרת השם, לגאול את להגיע לגאולה הזאת, להוא משה, וגם, אתה יודעים, כמו שראינו היום אצל הרשב"י, בכל זאת צריך להרים את הלבוש החיצוני קצת,
קצת שנצליח להרים את הלבוש החיצוני, ונראה כאילו את, את, את הגופה, מה זה הגופה? הסודות של המצוות, מה זה כל המצווה, מה זה כל הדברים האלה. כן? זה המצב. אתה רואה גם ש, אתם רואים גם שהמצוות, הם במספרם, הם שייכים לעברי הגוף, נכון? רמח איברים, ססה גידים למשל. כן. גידים זה גידי אדם, כן, כן. הגידים הדופקים, מה שנקרא. כן. והאיברים זה כמו, כמו עצמות. כל אחד זה עבר. כן. אז אתם רואים שזה משהו שייך לגוף, גוף הדאורייתא. זה נקרא גוף, גוף הדאורייתא. כן. לעומת זה, איך כתוב בפרקי אבות, שמה זה, מה זה גימטריה? זה פרפראות דאורייתא. והגוף הדאורייתא זה קינין ופתחי נידה, מה שכתוב שם, הלכות של, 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 מצוות של הגוף, בקיצור, זה הגוף. טוב, אז ישר כוח לכולם, ושישמע בשורות טובות. מה אני אגיד לכם, לפי דעתי, לא תמיד מרגישים את זה, אבל צריך כאילו לחזור ועוד לחזור, וגם לנסות, אם יש משפטים, יש משפט שהוא נוגע לך פתאום, אתה מרגיש שזה שייך לך, אז כדאי לי לזכור. לשלב אותו. לית מחשבה תפיס הבך כלל. כן? או ביטוי אחר מהזוהר, אי הוא תפיס בכול הוא על מין, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל העולם, ולית מן דה תפיס בי, ואין אף אחד שיכול לתפוס בו. זה המצב. טוב, תודה רבה. יאללה. תודה רבה. טוב, לילה טוב, אני אפגש. חודש טוב, כל טוב. חודש טוב.